שלום לכם ולכן וערב טוב, אלה כותרות העולם היום. שני, לא רק אצלנו, גם בבריטניה שוקלים להחמיר את ההגבלות, ובמדריד נכנסו היום כ-850,000 תושבים לסגר של שבועיים. נהיה בין היתר בשיחה מבירת ספרד על התחושות שם ועל מה שהוביל לצעדים המחמירים. משבר הקורונה שחושף במדינות רבות את הכשלים והחולשות של הממשלות מדגיש במקומות מסוימים דווקא את מקומן של ערים בודדות המתמודדות עם המשבר בדרכן, כמעט במנותק מהממשל המרכזי. מלונדון וניו יורק ועד לעיר העתיד נאום הנבנית בסעודיה, האם העתיד שייך לערי המדינה שכביכול נעלמו מן העולם מזמן? וגם אם רוצים להבין מאין צמח טוני סופרנו ומאין הגיעו למסך משפחות פשע רבות אחרות, צריך לחזור לסרט הזה, החבר'ה הטובים של מרטין סקורסזה, שיצא בדיוק השבוע לפני 30 שנה. נבדוק מה יש בו שהניח את הבסיס לסרטים רבים כל כך שבאו אחריו. שלום, תכף נדבר על אירופה שמתמודדת גם היא עם עלייה בתחלואת הקורונה, אבל עוד לפני כן מאי רכלין, לפני זמן קצר מודיע שר החוץ האמריקני מייק פומפאו במסיבת עיתונאים על הסנקציות החדשות נגד איראן. כן, בעצם ארצות הברית מוציאה לפועל את התוכנית שעליה דיברו גם במהלך החג, והיא מכוונת בעיקר נגד תוכנית הגרעין האיראנית. ארצות הברית מטילה סנקציות ומגבלות על 27 גופים ואנשים שקשורים לתוכנית הנשק של איראן, בהם שני בני אדם מרכזיים שמובילים את התוכנית הזאת, 5 מדענים איראנים ועוד כאמור גופים אחרים. ממש מייק פומפאו במסיבת עיתונאים שמקיים לפני דקות ספורות אומר שהסכם הגרעין היה כישלון, העניק לממשל האיראני מיליארדי דולרים ואפשר לה להמשיך להיות תומכת גדולה של טרור בכל רחבי העולם בחמש השנים האחרונות. במהלך, במקביל להודעה הזאת, בעצם ארצות הברית קוראת לחברות נוספות באום להצטרף לסנקציות האלה. כן, כי צריך לומר שהאירופאים לא כל כך מתלהבים, לא מתרגשים יותר מדי מהעצמים הללו. האירופאים ממש לא מתרגשים, גם באום אמרו שהם לא הולכים להחזיר את הסנקציות שהם הטילו על איראן בהתאם להודעה של ארצות הברית, שזה מהלך שאי אפשר לקיים כרגע. מדינות אירופה לא מצטרפות לארצות הברית והיא נשארת בינתיים לבד במערכה, אם כי ארצות הברית אומרת שהיא אפילו מאיימת בהשלכות על מדינות שלא הצטרפו אליה להטלת העיצומים הזאת. טוב, וצריך לומר שבאיראן בינתיים לא מתרגשים יותר מדי כפי שראינו בסוף השבוע גם עם ההכרזה הראשונית על הסנקציות. בואי נעבור לבריטניה, ענייני קורונה על הפרק כפי שהם על הפרק בחצי שנה האחרונה. מה קורה שם עכשיו? עכשיו בעצם מחר הולכת להתכנס הממשלה לדיון חירום, אחריו נשמע גם הצהרה של בוריס ג'ונסון, כשבאמת על הפרק קלף גזר יום הדין טייק 2, להיכנס לסגר כללי בכל בריטניה, התחלואה שם עולה בסוף השבוע, הם חצו סין נוסף של 4,200 חולים, אז למרות שאתמול זה נרגע טיפה, עדיין המצב שם באמת נמצא לקראת יציאה משליטה, אם לא כבר יצא משליטה. הם כבר הלכו למגבלות מאוד מאוד מחמירות של התקהלות רק של שישה אנשים, עד שישה אנשים. נכון, והמדען שמייעץ לממשלת בריטניה בעצם מתייצב היום מול המצלמות, והוא נותן תחזית שלפיה בריטניה תגיע ל-50,000 חולים ביממה, אם הקצב הכפלה הזה תוך שבוע ימשיך, ו-200 מתים ביום כבר בחודש נובמבר. בואי נשמע דברים שהוא אומר שם במסיבת העיתונאים. This graph, which is not a prediction, is simply showing you how quickly this can move if the doubling time stays at 7 days. And of course, the challenge, therefore, is to make sure that the doubling time does not stay at 7 days. There are already things in place which are expected to slow that. טוב, הם מדברים על סגר בחג המולד, נכון? ממש ככה, יש עכשיו ויכוח באמת בחגים, מתי יטילו את זה. כבר היו, כמו שאמרת, מגבלות נוספות. עכשיו כל בריטי שיפר בידוד, אם הוא נדבק בקורונה או נחשף לחולה, יכול לשלם קנס שיגיע ליד 10,000 פאונד. קרוב ל-50,000 שקל כאן בארץ. איך מקבלים את זה ברחוב הבריטי? כועסים מאוד. הם אומרים, רק בחודש אוגוסט הממשלה אמרו לנו, צאו, תאכלו, תחזירו את השוק לחיים, אנחנו נשלם לכם על חצי מהארוחות, הייתה תוכנית שלמה כדי להחזיר את המסעדות. בספטמבר מחזירים אותם לתוך הבתים, הם לא מקבלים את זה בכזאת קלות. בואי נראה מה אומרים שם ברחוב. Some people aren't, some people aren't. It was out of the weekend, there was people sitting all close together, and people are fed up with it, but I'm confused with it. One minute I think, is it even real? And then the next minute I'm in a panic about it. You just don't know. There's no clear information, is there? I always thought that, you know, flu season's around December, right? So, I mean, what's going to happen there? I mean, what, is the government going to say that I can't go and see my mom for Christmas?
בוא לארץ, תראה מה קורה כאן. מה קרה, מה נקודת השבר, איפה בריטניה טעתה? כנראה שזה גם בפתיחת שנת הלימודים, גם בחזרה מהירה מדי של השוק, וחוסר בהקפדה על הנחיות די אפילו דומה למה שקרה כאן. אפילו ראש הממשלה נתניהו מתגאה בכך בעמוד האינסטגרם שלו היום, ממש מפרסם הודעה ואומר, כמו ישראל, גם מדינות אחרות באירופה נכנסות לסגר. בבריטניה ממש... זה לומר, צרת רבים חצי נחמה, כן? כן, אפשר להתנחם בזה שגם בזה אנחנו ראשונים ולא יחידים. בריטניה באמת הלכה מהר מדי בפתיחה המחודשת. כן. הם יודעים אחרי הגל הקודם שאין להם שום מקום לעשות טעויות אחרי הפספוס הענקי שהיה להם בתחילת ההתפרצות. ועכשיו הם ככל הנראה מנסים לתקן את זה כמה שיותר מהר. בדרך לסגר שני, כמו שאנחנו רואים כאן. מאיה רכלין, תודה רבה. תודה. גם בספרד נאבקים בעלייה בתחלואה, כ-850 אלף תושבים החיים במה שנקרא שכונות אדומות במדריד, נכנסים היום לסגר של כשבועיים. נפנה עכשיו לאנטוניו ויה ריאל, כתב העיתון אל קונפידנציאל, הנמצא במדריד. הולה, אנטוניו. היי, מיכל. Nice to be with you here. So let's start with the situation in Madrid today. A rise in infections led to a new lockdown today. What does it look like over there? Well, people, of course, is not happy because, first of all, nobody expected this new second wave, let's say, to come that quick. People was waiting for this to happen in the fall. Mm-hmm. But we haven't had a very quiet summer here. The cases have started growing and growing again. And at first, the authorities says, doesn't matter, it's just young people, they won't get sick. But now eventually the hospitals have been, you know, getting more and more sick people and people in the ICUs. Some of the ICUs now are getting close to 100% full. So, yeah, so these new lockdown measures have just caught everyone by surprise. What are the new lockdown measures, if you can be more specific? Are people allowed to go to work, to go to school? What are they supposed to do in the next few weeks? Well, now there are like 37 districts in Madrid that are under this new confinement, let's say. Apparently, you are allowed to go out of your district if it is confined, just by saying to the police controls, I go to work or I'm going to school or something like that. Mm-hmm. There are no very strict restrictions. You can get, and if you go by subway or bus, nobody's asking you if you're going in or out. So apparently what they want is just to slow down a little bit the mobility of the neighbors of these districts, mm-hmm. in order that you know that the new cases won't spread very fast. I have to say, this sounds very familiar. Here in Israel, the situation is pretty much the same. Tell me something, how do people in Madrid react to these restrictions? Well, as you know, as it happened in Israel as well, we have been through very difficult months, and people has been very, they have followed every order, they have stayed at home, they have wore masks when they were asked to. Mm-hmm. So, but at the same time, they just saw the cases grow and grow again. So people is kind of tired of, you know, being always put under the light by the politicians, like mm-hmm. if it's always the fault of the people who's you know, partying too much or going around too much. Now see the protests in Madrid against those restrictions. Finally, I just want to ask you, what went wrong? How did Spain reach this kind of situations? What was the mistake that was made? Well, as I said before, the politicians weren't expecting this to happen. That, you know, they were expecting a quiet summer, but it didn't work. So they didn't hire enough medical staff mm-hmm. or nurses. And now we're finding that, you know, the same doctors that faced all the stress and all that, you know, mm-hmm. long journeys during March and April are now facing again that the ICUs are full. Yeah. So people is really tired and they are blaming the politicians, because in the first wave, you know, we were all kind of, you could understand, right?
that, you know, nobody was expecting a pandemic to happen. Of course. But now... So now it caught your health system unprepared. Antonio Villarreal, a journalist from El Confidencial, muchas gracias. Thank you very much. You're welcome. You're welcome. Have a great day. מכאן לארצות הברית, רות ביידר גינסבורג, שופטת בית המשפט העליון שהלכה לעולמה בסוף השבוע, אחראית לשורה של מאבקים והישגים בנושאי זכויות אדם. היא הפכה לסמל, אבל העיתוי, סמוך כל כך לבחירות, הפך את מותה לוויכוח על הכיסא הריק שהיא משאירה מאחוריה, לא רק באופן מטאפורי. נאמר עכשיו שלום לפרופסור איתן גלבוע, מומחה לארצות הברית, אוניברסיטת בר אילן. שלום. שלום, מיכל. טוב, אז אני רק יכולה לשער עד כמה הסיפור הזה של מילוי אותו מושב בבית המשפט העליון ישפיע על, נקרא לזה, המעגל החדשותי של החודשיים הבאים. זה הולך לתפוס חלק מרכזי בבחירות בארצות הברית. אין כאן ספק, זה הופך להיות אולי הנושא הכי חשוב עכשיו בשבועות הספורים שנותרו עד יום הבחירות. מבחינתו של טראמפ זה קלף מנצח, מפני שכל דבר שהוא מסית ממשבר הקורונה ומשבר הבריאות עובד לטובתו, מה גם שהמינוי הזה על המושב הריק בבית המשפט העליון מחובר לנושאים אידיאולוגיים וערכיים, שזה מתאים לו לגייס את הבסיס שלו ואולי כמה מתלבטים. כן, אז אתה יודע מה, אם כבר הזכרת אותו, בוא נשמע את הנשיא טראמפ בדיוק על העניין הזה בסוף השבוע. We win an election, and those are the consequences. You know, it's called fill that seat, and that's what we're doing. Both the White House and the Senate majority have a moral duty to fulfill the promises they made to the voters, and that is exactly what we're going to do. We said that if for any reason we have a vacancy on the United States Supreme Court, we will fill that vacancy. טוב, נשמע נורא פשוט לכאורה, אבל הדמוקרטים לא הולכים לוותר בעניין הזה. תגיד, היו תקדימים למצבים כאלה בארצות הברית שכל כך מעט זמן לפני הבחירות החליפו שופט בית משפט עליון? כן, היה תקדים אחד כזה, אבל הוא כל כך לא רלוונטי. קודם כל, מפני שטראמפ הוא האחרון שאכפת לו מתקדימים. אין תרבות פוליטית יותר בוושינגטון, אין כבוד הדדי, אין יושרה, אין הגינות בין המפלגות. כל אחד מתאגרף בכל יכולתו. אבל כן, היה מקרה אחד כזה באוקטובר 1956. הנשיא הוא רפובליקני, דווייט אייזנהאואר, מתחרה, נאבק על תקופת כהונה שנייה. וחודש לפני הבחירות, אחד מהשופטים, שופט דמוקרט, פורש מתפקידו מטעמי בריאות. יש לו רק חודש אחד, והוא באמת ממנה שופט, וזה עובר, אבל הוא ממנה שופט דמוקרטי. ולכן המקבילה להיום הייתה אם טראמפ היה ממנה אישה דמוקרטית, אולי אפילו שחורה או היספנית. כן, כי צריך אולי להסביר באמת את אותה מסורת פוליטית שאתה מדבר עליה. לאורך השנים ראינו איזשהו כבוד להחלטה של הנשיא, שהוא זה שצריך לקבל את ההחלטה, הוא מביא את המועמד שלו, ואלא אם כן באמת מדובר במועמד מאוד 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 קיצוני, לא יוצאים נגד המינוי הזה בצורה כל כך גורפת. אבל התקדים שעכשיו מדברים עליו בארצות הברית בלי סוף, הוא של 2016, ברק אובמה מביא את המועמד שלו, והרפובליקנים שוברים את הכלים. כן. קודם כל, הסיפור הוא, זה עוד איזשהו תקדים, שבו שופט בית המשפט העליון נפטר, זה אנטונין סקליה, שופט מאוד שמרן. המצב בבית המשפט העליון, יש 9 שופטים, המאזן הוא 5 כנגד 4 לטובת השמרנים, ויש הזדמנות לאובמה לשנות את זה הפוך, להביא ליתרון מסוים של ליברלים. כן. אבל אז בסנאט, החוקה האמריקאית אומרת שהנשיא ממנה מועמד או מועמדת, והסנאט צריך לאשר. והסנאט, מי ששולט בסנאט, הוא משפיע על זה. הסנאט נמצא בידי הרפובליקנים, מנהיג רפובליקני בסנאט מחליט שהוא לא ייתן לאובמה לשנות את המאזן, והוא מושך את זה, מושך את זה, וזו תקופה ארוכה של כמה חודשים. והם טוענים שהנשיא הנבחר החדש הוא זה שצריך לבחור, ועכשיו בוויכוח הזה הטיעון הזה פשוט מתהפך עליהם, ובואו נראה באיזה אופן הוא מתהפך עליהם, עד כמה הם היו נחושים ב-2016. בואו נראה דברים שאמר לינדזי גראהם ב-2016, סנאט רפובליקני. הנה. I want you to use my words against me. If there's a Republican president in 2016 and a vacancy occurs and
the last year of the first term, you can say Lindsey Graham said, let's let the next president, whoever it might be, make that nomination. And you could use my words against me and you'd be absolutely right. כן, ותהיה בטוח שהדמוקרטים משתמשים עכשיו במילים שלו נגדו. ככה לסיום, אנחנו לפני מערכת בחירות מאוד סוערת, שמאוד יכול להיות, ראינו את זה כבר קורה בשנת 2000 בפלורידה, שתגיע בסופו של דבר לבית המשפט העליון, בין אם זה בגלל ההצבעות בדואר או מחלוקות כאלה ואחרות, כבר היה חשש שאולי אחד הצדדים לא יקבל את תוצאות הבחירות. אז לנבחרים בבית המשפט העליון יש, יכול להיות תפקיד מאוד משמעותי בבחירת הנשיא הבא. כן, תראי, בית המשפט העליון בארצות הברית שונה מאוד מזה שהוא קיים בארץ. יש לו שני תפקידים. התפקיד האחד שלו זה לפרש את החוקה, והתפקיד השני זה לעסוק בסוגיות משפטיות שבין הממשל הפדרלי לבין המדינות. והזכרת את הבחירות שהיו בשנת 2000. פלורידה הייתה גורם מכריע בבחירות האלה, שבהם היה אל גור הדמוקרטי, מול ג'ורג' בוש הבן הרפובליקני. פלורידה הייתה יכולה להכריע את הבחירות האלה. בפלורידה, אל גור טען לסיופים, דרש ספירות חדשות. המדינה, פלורידה, התנגדה כי היא נשלטה על ידי רפובליקנים. כן. וזה הגיע לבית המשפט העליון. בית המשפט העליון החליט לא להתערב, ובזה למעשה הוא העביר את השלטון לג'ורג' בוש הבן של אותה תקופה. ולכן יש הרבה פוליטיקה מסביב לזה. טראמפ נחוש בדעתו להביא למינוי, אפילו שנשאר רק תקופה מאוד קצרה, הוא יעשה מאמץ גדול לעשות את זה. הוא הולך לבחור אישה, כנראה, הוא הבטיח לעשות את זה, ואני חושב שיש סיכויים טובים מאוד שהוא יבחר דווקא אישה היספנית מפלורידה. מפלורידה, שאחת בין המועמדות הסופיות, אז אפשר להבין למה טראמפ כל כך נחוש לעשות את הבחירה הזאת כבר בזמן הקרוב, אין לו הרבה זמן. פרופסור איתן גלבוע, אוניברסיטת בר אילן, תודה רבה לך ששוחחת איתן. תודה רבה, מיכל. תודה. עכשיו נצא למסע היומי שלנו, מסביב לעולם, ב-80 שניות. Vamos a estar plantados todo el tiempo necesario hasta que López Obrador renuncie, porque es un zángano el señor. Специального купил для того, чтобы сюда вот на поселок не пешком ходить. העשור האחרון סימן לרבים את עלייתה של הלאומיות. ולמשבר קורונה וההתמודדות עמו מעלה מחדש את כוחן של הערים ואת המתח בין המדינה לבין העיר, על רקע סגסוגן של ערי מדינה, דוגמת שנזן וסינגפור. האם אנו עדים ועדות לחזרתן של ערי המדינה לקדמת הבמה? בעניין הזה אנחנו איתך עכשיו, חתן פרס ישראל להיסטוריה, פרופסור ירד מלכין מאוניברסיטת תל אביב ואוניברסיטת אוקספורד. שלום. שלום לכם. בוא נתחיל מהבסיס. למה אנחנו מתכוונים כשאנחנו מדברים על ערי מדינה היום? קודם כל, מה זה עיר מדינה בכלל? מדובר במסגרת שאנחנו בגודל של עיר עם קצת טריטוריה, אשר היא ריבונית לחלוטין, ואשר כל אזרחיה הם גם תושבי העיר וגם תושבי המדינה, וחיים מלאים לחלוטין. זה כבר בימי קדם, אלה היוונים שהתחילו עם זה. והאמת שעצם המושג תרבות שאנחנו משתמשים בו, ציוויליזציה, מקורו במילה עיר. כלומר, יש איזשהו הפריחה של בני אדם שחיים במסגרת של עיר מדינה, ששם הם ממצים את מקסימום העושר האנושי שלהם, כפי שכותב כבר אריסטו, זוהי מסגרת די אידיאלית. מדינת הלאום מטביעה את הערים האלה בתוכן וגורמת למתח הזה שכרגע הזכרת. אז איפה אתה רואה אותן היום? והן גם קצת שונות היום ממה שהן היו בתקופה שאתה מדבר עליה, כמובן. בהחלט, אולי סינגפור קצת יותר מזכירה את זה, אבל
הדבר הבסיסי הוא שאפשר לראות כיצד הערים היום, מדובר אפילו בישראל, מדינת תל אביב, באנגליה, מדינת לונדון, מדינת פריז בצרפת, כלומר, מקום אשר האופי של החיים הקהילתיים והאישיים והעסקיים, הפיננסיים, הקשרים שיש לאנשים בערים האלה, הם חובקי עולם בדרך כלל עם ערים אחרות, והרבה פחות עם המדינה שלהם עצמם. לכן, כיוון שהערים הם המוטור הכלכלי האמיתי, כפי שהסינים אשר העתיקו את המודל של הונג קונג והכניסו אותו לתוך סין עצמה, והם אזור חצי אוטונומי, חצי לא, ודווקא המקומות האלה, איפה שהמדינה מוותרת על הפיקוח שלה, הם אלה שמביאים להכי הרבה סגסוג. אבל בסופו של דבר, כיוון שכן מתפתחת תרבות עצמאית במקומות האלה, רוצים או לא רוצים, מתחילה קצת תזוזה טקטונית, כאילו שהספינה מנתקת את החבלים שקושרים אותה לרציף, דהיינו ארץ האם, ו... יוצאת אל הים. קצת מה שראינו, אולי את השבר הזה ראינו באמת בהפגנות בהונג קונג בחודשים האחרונים. מדינה שככה התנהלה יחסית על מי מנוחות, עיר מדינה, כמו שאתה אומר, על מי מנוחות, ופתאום הגיע השבר הזה, ופתאום החופש שהם חשבו שיש להם, כאילו הלך כלא היה. אז בעצם הערים הללו עדיין קשורות בחבלים האלה למדינות. בהחלט שהן קשורות, אלה מסיבות פוליטיות. בדרך כלל ההיסטוריה רצה הרבה יותר מהר משכלי האפשרות שלנו לתפוס אותה ולהמשיג אותה בראשנו. ולכן הונג קונג היא דוגמה מצוינת לשתי מגמות סותרות לחלוטין. המגמה של השלטון הריכוזי מלמעלה למטה בנוסח סין, והמגמה של עיר המדינה החופשית שהסינים עצמם ימצאו את המודל הזה ושכפלו אותו בתוך סין עצמה באזורי כלכליים מיוחדים, וכך המתח הזה בין מדינת הלאום עם המושגים שלה. בוא לא נשכח שמדינת הלאום לא קיימת כל כך הרבה זמן בהיסטוריה. לנו קשה לדמיין שהיא אולי תיעלם, אבל אני בטוח שאם את שואלת איזה מצרי קדמון, האם משטר הפרעונים שכבר קיים 2,000 שנה, או סיני תחת הקיסרות, או רומאי תחת האימפריה הרומית, האם זה הולך להיעלם? זה נראה לו כסדרים מקדמת דינה. זה לא מבטיח שמדינת הלאום תתמיד בכך. אז מככה, מההסתכלות שלך, מהמבט שלך, זאת צורת השלטון שאנחנו צועדים לכיוונה? הרי מדינה? זה אני לא יודע. הרי... זה לא שאלה של האם זה בכלל צורת שלטון, קודם כל זה צורת חיים. רוב האנושות עברה לגור בערים. זוהי עובדה ברורה. מה המשמעות של זה עבור רוב האנושות? באיזה מידה נוכל להיות גמישים מספיק כדי לייצר סוג חדש של ערי מדינה? כמו שבארצות הברית היום יש ניסיונות אפילו ליצור ערים צפות, ערים עצמאיות שלא תהיינה תחת... כל ריבונות כלשהי. The seasteads קוראים לזה. אז זה לא בעצם פשוט עוד המון המון מדינות? כמה שיותר יותר טוב. היוונים הקדמונים, יוון, אין דבר כזה יוון העתיקה, ואני פרופסור של יוון העתיקה. יוון העתיקה זה בעצם קובץ של יותר מ-1,000 ערי מדינה, ואחר כך עוד הרבה יותר, אשר יחד הם גם יוון, אבל הם לא טריטוריה אחת. הם 1,000 טריטוריות שונות, בזכות הרשת הזאת, הדינמיקה של הרשת שמתקיימת בין ערי מדינה, זה גם נכון היום, תחשבי על סיאטל בארצות הברית, למי היא קשורה יותר, לארצות הברית או לקנדה ולאסיה? ברור שלקנדה ולאסיה, כיוון שהיא פונה אל הים. המתחים האלה, שהם מתחים מבניים, עשויים לגרום לשינויים די משמעותיים בהוויה האנושית. כן, וצריך לומר שמשבר קורונה, כפי שציינו גם בפתיחה, ממש מדגיש ככה את ההבדלים, אם ראינו את המאבק באמת לצורך העניין בניו יורק, לממשל הפדרלי, או ערים שונות אחרות במובן הזה. פרופסור עירד מלכין, אוניברסיטת תל אביב ואוניברסיטת אוקספורד, תמיד מעניין לדבר איתך. תודה רבה. תודה רבה. כל טוב. נצא עכשיו להפסקה אחת קצרה, ואחריה ננסה להבין את סוד הקסם של אחד מסרטי המאפיה המצליחים בכל הזמנים, החבר'ה הטובים, המציין עכשיו 30 שנים ליציאתו לאקרנים. מיד נשוב. התחזית בחסות. בראשית, חוויית מגורים יוקרתית לגיל השלישי בהרי ירושלים. בראשית, זה הזמן שלכם. מרגישים שעושקים אתכם? בנק יהב תמיד משתלם. גם בסניפים וגם בדיגיטל. בנק יהב. חזית בחסות. בראשית, חוויית מגורים יוקרתית לגיל השלישי בהרי ירושלים. בראשית, זה הזמן שלכם. כואב לכם העוש? בנק יהב, תמיד משתלם. גם בסניפים וגם בדיגיטל. עזור!
הכל השתנה. רואים פה אצבע אלוקים כל העניין הזה. הקהילה מתפרק. ליל שבת, 400 איש, שרים לך דודי, זה דבר שמאוד מאוד חסר. אנחנו מתוך חצי שנה שמשנה לנו את הילדים. זה כבר לא תפילה של חזן וקהל, זה תפילה של רחוב, זה תפילה של משפחות. הקורונה תלך, החיסון יבוא, אבל אנחנו השתננו. אני דואגת מהיום הזה. אם ננעלו השבוע בחדשות הערב, בכאן 11. יש לי צורך תמיד להכיל אנשים. מה זה? כמעט כמו בית פולני. אתה מזכיר לי את הבית של סבתא שלי. אבל כדורי לבני בטוח לא היה לסבתא שלך. תפקילה, מה קרה לשותף שלך לתא? כן, הוא מצא את מותו. יש לך דם על הידיים. נחתכתי מספר. מחר, בכאן 11, אנחנו על המפית ושבס. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. חזרנו. ועכשיו נבקש ללכת לא רק לארצות הברית, אלא 30 שנה אחורה וליציאתו של החבר'ה הטובים, סרט המאפיה הקנוני של מרטין סקורסזה, שהניח את היסודות לא רק לסרטי מאפיה, אלא לסרטי פשע בכלל. ועל כך נרצה לדבר איתך, תומר קמרלינג, מבקר הקולנוע של מאקו. שלום, תומר. אהלן, מה עניינים? טוב, אז מה ככה תפס אותך במיוחד בסרט הזה? מה הוא אומר לך, הסרט הזה? מה הוא בשבילך? חלק את תשובתי לשני חלקים. יש עניין סגנוני. מרטין סקורסזה אמר, אני רוצה לעשות סרט שיראה כולו כמו טריילר, כמו בקרוב. ואכן, הקצב של החבר'ה הטובים, גם היום אחרי 30 שנה, הקצב, הפלואו הקולנועי שלו, הוא כמעט חסר תקדים. הסרט הזה פשוט זורם כמו שום דבר אחר. אז אתה יודע מה, לפני שתמשיך, בוא נראה קטע. בוא נראה על מה אתה מדבר. Mikey Franchese. Oh, that guy, yeah, I want to see him. And Jimmy Two Times, who got that nickname because he said everything twice, like... I'm gonna go get the papers, get the papers. Come on, lock it up. Vinny, they're gonna be out of fire by the time you get this thing going. Come on, lift it up. Lift it. There you go. That's it. Watch the wall. Come on, Vinny. Watch. Come on, Vinny. Ooh, ooh. What is this, Colts? Oh, Henry, I need suits, Henry, not Colts. Suits are coming Thursday. I know, but this is the middle of the fucking summer. What am I going to do with fur coats? Oh, you know what? First, I'll take the first one. No. I'll take them away. I want them. You know what we do? We'll hang them in the freezer with the meat. How's that? For us, to live any other way was nuts. Us, those goody-good people who work shitty jobs for bum paychecks and took the subway to work every day, worried about their bills, were dead. And they were suckers. אז זה הקצב שלו? זה מה שעשה לך את זה? כן, זה החלק השני של התשובה. זאת אומרת, במקום לדבר הרבה על עשייה קולנועית באמת מדהימה, אני חושב שהחידוש הגדול היה, הוא מה שנקרא התשובה בגוף השאלה, החבר'ה, אוקיי? Good fellas. אנחנו עברנו מעולם של הסנדק, של סרטי הסנדק, שבהם להיות מאפיונר זה גורל היום בעצם, שאין לך איך לחמוק ממנו, כי אבא שלך היה כזה, וגם אתה תהיה כזה, וזה יושב כמשקולת. פה החבר'ה מריצים קטעים, מהרגע הראשון ועד האחרון. המשפט הראשון שנאמר לנו על ידי הגיבור הוא, וואלה, תמיד רציתי להיות גנגסטר. כלומר, זה כיף. מאפיה זה כיף. מאפיה זה כיף, וצריך לזכור באיזה רגע מדויק בהיסטוריה של הקולנוע, הסרט הזה מתבשל. הוא אמנם יצא בשנת 90, אבל הוא התבשל, היה מוכן בעצם להפקה כבר ב-1987, אותה שנה שבה לצורך העניין, מייקל דאגלס בתפקיד הטייקון גורדון גקו, אומר, תאוות בצע היא טובה. עכשיו, החוסר בושה הזה של הקולנוע האמריקאי בשנות ה-80, של ממשל רייגן, נורא זלג לתוך הסרט הזה שבו האלימות היא כיף, ולעשות מה שאתה רוצה בלי להקשיב לאף אחד ולא לעבוד בעבודה שמכבדת את בעליה, זה כיף. ואולי זה גם, בסופו של דבר, הצגה של דמויות קצת יותר מורכבות. אין רע מוחלט, אין טוב מוחלט, יש טוב גם ברע ורע גם בטוב. חד משמעית, ואם לגלוש טיפ טיפונת לפסיכולוגיה בגרוש, מרטין סקורסזה בילה את ילדותו
ממש הוא היה אסתמטי אנוש. ההורים שלו ממש אסרו עליו לצאת מהבית, הוא מרותק ממש למיטה, והוא רואה את הפושעים הקטנים האלה מסתובבים ועושים מה שהם רוצים. אני לא מתפלא שיש סיפור מאוד מפורסם, איך מרטין סקורסזה והסופר והתסריטאי שכתב את הספר ואת הסרט, ניקולס פילאג'י, איך הם מדברים אחד עם השני בטלפון, וסקורסזה אומר, חיכיתי לשיחה הזאת כל חיי, ופילאג'י אומר, אני חיכיתי לשיחה הזאת כל חיי. יש משהו בילד החולני הזה שבא ועושה סרט על אנשים שמותר להם הכל, כן. ופתאום להיות גנגסטר זה כיף. שנתיים אחר כך יצא השיר של להקת גטו בויז, Damn, it feels good to be a gangster. זה בדיוק הווייב של הסרט הזה, וזה משהו שהוא אולי לא הכי בסדר מבחינה מוסרית. שלא נדבר אחר כך על כל הסופרנוס וכל הסרטים אחר כך ש... בוודאי, בלי גוד פלס אין סופרנוס. עשו לו עוד מחוות. זה היה יכול להצליח היום? זה סרט... השאלה הזאת, נגיד, מחולקת לשני חלקים. האם זה סרט שגם צולח את מבחן הזמן מבחינתך? והאם הוא היה יכול להיעשות במציאות של היום? הזמן עשה לא רק טוב. אני ראיתי אותו על מסך גדול לפני 3 או 4 שנים, לראשונה מאז שנות ה-90, והוא באמת, מבחינה קולנועית, זה פשוט פנומנלי מה שקורה שם, החל בעבודת המצלמה, ואני כתבתי, יצא לכתוב שאם הייתי צריך ללמד את כל רזי העשייה הקולנועית דרך סרט אחד, חד משמעית זה היה הסרט הזה. אז מבחינתך הוא עובר היום, אבל האם הוא יכל לעשות היום? שום סיכוי. לא, האלימות הברוטלית הזאת שאין שום דבר, זאת אומרת, אין התנצלות, אין, זה פשוט, בוא נשחט את הבן אדם ונתקדם לקורבן הבא. קשה לי להאמין. מהבחינה הזאת, היה איזשהו יתרון בשנות ה-80 חסרות המצפון. חסרות המצפון, אולי חסרות המצפון. רווח מיופי של סרט. תומר קמרלינג, מבקר קולנוע מאקו. תודה רבה לך. תודה רבה. אנחנו סיימנו, עד כאן העולם היום לערב. אפשר למצוא אותנו ביוטיוב, באפליקציה ובאתר של כאן. מיד אחרינו מהצד השני, גיא זוהר. שיהיה לכם ולכן המשך ערב נעים. להתראות.